מבחינת התכנון, התהליך של התכנון מבחינתנו זה תהליך מאוד מעניין. אנחנו מחפשים בתהליך הזה לפתח תזה. במקרה הזה בעצם התזה הייתה מקום עבודה, זה בעצם מפעל. מה אפשר לחדש בעניין הזה? ואני חושב שהצלחנו להציע איזו סביבת עבודה חדשה, מעניינת. ובעצם העניין הזה לבחון את המשמעות של העבודה, זה היה אחד הדברים המרכזיים. העניין השני היה בעצם איזשהו דיון על נוף. הפרויקט נמצא במקום מדהים, מביט על עמק ישראל, ובעצם העניין הזה של הנוף הוא ככה שזור בתוך הפרויקט. נוף חיצוני, נוף פנימי, נוף של אולם ייצור, נוף של חדרי ישיבות, ובעצם אפשר את המושג נוף ככה לבחון בתוך הפרויקט ברובדים שונים.